ב5 בתי ספר בירושלים לא ברור עדיין מה יקרה בשנה הבאה. מה הסיבה לכך? אנחנו שואלים את רוני כנפו, כתבנו בבירה. ערב טוב אביגיל, כן, אנחנו מדברים על 5 בתי ספר ייחודיים עם תוכניות העשרה שמתאפשרות הודות לתשלומים נוספים שההורים משלמים. כ-6,000, 10,000, תלוי בסוג בית הספר, שקלים נוספים בשנה, הם שמאפשרים את אותן תוכניות. משרד החינוך לא מסכים שלא יהיה שוויון הזדמנויות בין התלמידים השונים בירושלים. כן, אבל אפשר להבין את משרד החינוך בכל זאת. איך ההורים מסבירים את עמדתם? אפשר בהחלט, וחלק מוועדי ההורים מסבירים שחלק מהכספים שההורים העמידים יותר משלמים, מאפשרים לימודים של תלמידים משכונות חלשות יותר באותם בתי ספר. אנחנו ביקרנו בחלק מבתי הספר היום, ונצפה בכתבה. שיעורי ביולוגיה וכימיה מאושרים, דמוקרטיה, חידושים והמצאות, אפילו פיתוח של גולם זעזועים ביולוגי. את אלה ודאי לא תמצאו בבתי הספר הציבוריים. אתה לומד משהו אחר, משהו שונה, משהו שכביכול נכון, שזה שווה את זה. שווה לשלם כסף יותר ולקבל חינוך יותר טוב. כל ילד יודע עבור איכות משלמים, בטח כשמדובר בחינוך. כך למשל בבית הספר הניסויי ההורים נדרשים ומשלמים בחפץ לב כ5,000 שקלים נוספים בשנה. והכל לעיבוי תוכנית הלימודים. זה הוצאות. וכל אחד באמת רוצה שהבן שלו ילמד פה. זה שווה, וחיפשתי וניסיתי, ועשיתי כל מאמץ להכניס את הילדה פה לבית ספר. כאילו נגד זה שצריך שבתי ספר ישלמו, כאן נגד זה שמישהו יש לו יותר כסף אז שהוא יקבל כאילו חינוך יותר טוב, כי זה לא פייר. גם במשרד החינוך נגד, ולכן בכוונתו להפסיק או לכל הפחות לקצץ את הגבייה העודפת, בזכותה לימודי העשרה מתאפשרים. משרד החינוך מדבר על שוויון, אבל מי שפועל לשוויון זה אנחנו, כי אנחנו מהכספים של העמותה מממנים ילדים שבאים משכונות, גם מרכז העיר, גם קריית יובל, שלא יכולים לשלם, וגם הם מקבלים בדיוק את אותם שירותים שמקבלים הילדים האחרים בבית הספר. מצד אחד באמת לחלק מהם נדרשים ההורים לשלם תוספות כל מיני שלא כל משפחה יכולה לעמוד בהן. מצד שני הם ממלאים צורך אמיתי בהתחשב במצב של החינוך היום. 5 בתי הספר שעל כוונת משרד החינוך עלולים לצמצם את פעילותם ולכך השלכות ישירות, פיטורים ואולי אפילו סגירה של חלק מהם. משרד החינוך ביד אחת מרים דגל של שוויון, ביד השנייה, על פי חוזר מנכ"ל, דווקא לבתי ספר דתיים כן מאפשרים להורים לשלם כספים של עד 5,000 שקל בשנה, מה שהם רוצים למנוע מאיתנו. ההורים והתלמידים בבתי הספר הייחודיים לא מתכוונים לשחרר את הערך המוסף שהם יכולים להעניק לילדים, בניגוד ליכולת של המדינה. אנחנו נמשיך בפעילות ציבורית ונעשה השבתה אם צריך והפגנות, כי זו זכותנו. משרד החינוך נמסר בתגובה כי סוגיית גביית היתר מצויה בהליך משפטי. יצוין כי מדובר במוסדות חינוך בירושלים אשר לא הסדירו את מעמדם כבתי ספר ייחודיים. עניין הסדרת מעמדם כבתי ספר ייחודיים מצוי בטיפול המשרד. בעניין הזה אנחנו רוצים לשוחח עם הפרופסור יוסי יונה מהמחלקה לחינוך באוניברסיטת בן גוריון. שלום. שלום לך אביגיל. כולנו יודעים שרמת החינוך בארץ בעייתית, משהו במיוחד לעומת מדינות העולם המערבי. אפשר להאשים הורים עמידים שרוצים חינוך טוב יותר להורים שלהם? לילדים שלהם? לא, אין להאשים את ההורים. ברור שההורה רוצה לרכוש או לאפשר לילדיו את החינוך טוב ביותר שהוא יכול לאפשר להם, גם במידה וזה המימון יצא מכיסו. הבעיה, כפי שאת ציינת בצדק אביגיל, שמערכת החינוך הציבורית קורסת. וכאשר מערכת החינוך הציבורית קורסת, והיא קורסת ביוזמתה ובאחריותה של המדינה, הורים מחפשים לעצמם מסגרות אלטרנטיביות כדי להעניק לילדים שלהם חינוך איכותי. מהו הפתרון? הפתרון הוא לא סגירה של בתי ספר ייחודיים הללו. כן, זה חלק מהפתרון. הפתרון הוא בכך שאנחנו נשקם את החינוך הציבורי, וכך הוא יאפשר לכל ילדה וילד לפתח את היכולות הפוטנציאליות הגלומות בו. אבל המדינה אינה מוכנה לעשות זאת, ולכן היא נוהגת באיזשהו כפל פנים. מצד אחד היא מחסלת את החינוך הציבורי על ידי כך שהיא מזניחה אותו, ומצד שני היא מונעת מההורים לפתוח מסגרות אלטרנטיביות. אבל גם בחינוך הציבורי יש הבדלי רמות בין בתי ספר אחד לשני. איך אפשר לצפות לחינוך באמת שוויוני בכל הארץ? בוודאי שניתן לצפות, זאת אומרת, לא יכול להגיע לשוויון אבסולוטי בין בתי הספר, אבל את יכולה לשאוף למתן את הפערים, ולכן זו חובתו של משרד החינוך. הוא לא מעוניין
לעשות. זאת אומרת, בוא נאמר באופן חד משמעי, מערכת החינוך, משרד החינוך, הוא האשם והוא אחראי המרכזי בהפרטתה של המערכת. ואז כאשר הוא רואה שהנה יש כבר גוזמה, זאת אומרת, אם תרצי, הגילויים והמופעים של ההפרטה הם כבר קיצוניים, אז הוא מנסה לרסן את מהלכי או תהליכי ההפרטה. לא זו הדרך. הדרך, אם הוא רוצה אכן להבטיח שוויון הזדמנויות ולמנוע כי בעצם מה זה בית הספר ייחודי, אביגיל? בית הספר ייחודי הוא בעצם, הוא בא להעניק לתלמידיו מסלול הזדמנויות סלקטיבי. יש בזה משהו שהוא בלתי הוגן בכך. עכשיו, אני רוצה שנתייחס לחינוך עצמאי שכן אפשר לקבל בקהילות אחרות בישראל, כמו למשל חרדים. למה אצלם זה כן מתאפשר ואצל אחרים לא? כי החוק, ואם תרצי גם הפילוסופיה, מכירה בכך שיש מה שנקרא זכות להתאגדות תרבותית. בתי הספר הללו, הבתי הספר הייחודיים, לטעמי, לדעתי, וחקרתי את הנושא הזה לעומקו, אינם משקפים איזושהי מובחנות תרבותית ייחודית. הם נמצאים בתוך המערך החילוני. בתוך המערך החילוני הם יוצרים, אם תרצי, כפי שאמרתי לפני כן, מסלולי הזדמנויות סלקטיביים, ולכן לא עומדת להם הזכות להתבחן או הזכות להתייחד. אין שם ייחוד פדגוגי משמעותי, או אם תרצי, ייחוד תרבותי. כן, ובכל זאת, במשרד החינוך כן מאפשרים, אנחנו יודעים בכמה ערים, לבחור את בית הספר שאתה רוצה מתוך מערכת החינוך הציבורית. יש כאן איזה מסר כפול. ממש ככה, זה הכפל הפנים שאני מדבר עליו. המגמות לפתוח את אזורי הרישום ועוד דברים ותופעות מהסוג הזה שהן בעצם היינו עושות. הן מפריטות את מערכת החינוך. אנחנו מדברים על כך שהבית הספר פועל בניהול עצמאי, על המנהלת או למנהל יש את הזכות לגייס משאבים ולפתח תוכניות לימודים כאלה ואחרות, ולכן זה יוצר פער. זאת אומרת, כפי שאמרתי בתחילת דבריי, מצד אחד מערכת החינוך פועלת כדי להפריט, היא בעצם משלימה עם תהליכי ההפרטה המאוד מואצים שקורים בתוכה, ומצד שני, כפי שאמרתי, כאשר זה מגיע לאיזשהו שיא, למופעים שהם בלתי סבירים, היא מנסה לצמצם. זה כפל הפנים. לכן, בסיכום, הייתי אומר באופן חד משמעי, מה שיש לעשות זה לשקם את בית הספר הציבורי, כך שהוא ולהגיע לאיזשהו... כן, כך שהוא ייתן לכל ילדה וילד את האפשרויות להתפתח, כמו שראינו. פרופסור יוסי יונה, תודה רבה לך. תודה רבה לך, אביגיל. אנשים הסובלים ממוגבלויות שונות מתקשים בדרך כלל